שלום לכם צופים יקרים, ברוכים הבאים לסופרסטאר גיימינג, כן, אז אנחנו פה במגה וולס עם ג'סטניר ודניאל 1-5, כן. אז אנחנו הקבוצה הירוקה עם 6 אנשים, היה לו עדיין חיים אחד, כן, זה לא כל כך משהו. בגילד ישראלית היה לו. בלו עם 7 חיים ורד עם 2 אנשים. אוקיי, מקווה שננצח את זה. וכן, רק שתדעו שמתנו ראשונים, כן? אז כי היה פה איזה גיל של ישראלים כאילו, אז קיצר הם עשו עלינו רעש, כתבנו גם רש"ס, וכן. קיצר הצבענו אותם בשביל שהם יבואו יעשו לנו רעש, וננצח אותם בקלאץ'. זה רק שתדע, זה דניאל הוא 1-5 ואחת. אוקיי, אז יאללה דניאל וג'סטניר, יאללה בוא נעלה ונוריד את ה... בוא נוריד את היאלו. מי הכין את המדרגות? יאללה בואו אחר, אני. וואי, זה מדרגות אחי. יאללה קדימה. זה מדרגות. יאללה, מורידים את האלו ונשארים שם ופורקים אותם. אופס, טינטי. מה? מה? דניאל! זה לא, זה פה פלאק. הוא שם פה, נו. די, דניאל, תפסיק, די. באמת די, דניאל. טוב, אני עוקף את דניאל, הוא משוקע. קדימה, יאללה. יש פה אנשים אבל. טוב, נהרוג את ילו ונתקמפר בבסיס שלהם? טים. הופה, בוא נהיה איתו בטים. נו, למה אתה בורח? בוא טים. לא, חמוד. טים. יש לי 5 ברד, כאילו. רק הראש, העיניים שלו מאחורה. למה לא רוצה טים? זאת בושה. טוב, פשוט לכו על היאלו. היית את הבלוק הזה? תמשיך וואו לכיוון אחי, אני שלו. בלאגים מטורפים, אני אעמות מהר. בסדר, וואה. אתה רוצה את הדיימונד בוט צילם? כן, אם אתה רוצה, כן, אם אתה הולך למות. קח. תודה. גם ניס, טוב בואו. אתה נוב. אני יכול להפעיל טינטי סתם ככה. לא. אוקיי, תראה מה עושים. סבבה? עומדים שם בווידר, פשוט פרקים אותם, ואז כבר נראה מה לעשות, סבבה? אני כבר כאילו בלאגים מטורפים שאני אעשה היל ואז... זה יהיה קל בטירוף, יש לנו אבל חצי שעה פחות או יותר. אוקיי, ספיד פושנס, אחי. אתם רוצים אני אעשה את זה? לא, יאללה, מפרקים אותם כולם. יאללה. לפחות נשמור אותך עד הדפמץ, כאילו... יאללה, קדימה, נפרק אותם. יאללה. תנו לי את האחד בווידר, די. סבבה, יש פה כמה, אני מאחוריך. יש פה אחד, די. אומייגאד, פשוט ניסית את זה, פשוט ניסית להיות בד. ניסיתי, נו. וואו, חכו לי. למה אתה מכעס לי את זה, דניאל? אחי, אני בלאגים. וואו, די עם הבלוק לג הזה כבר, די. אם הוא מתאבד על עצמו זה כזה, אז תן לי את האחר, תן לי את ה... די, אין לי הרבה פול, בואו. תן לי את הבן אדם הזה. לא את הבן אדם אתה נהני, די. לא, מה, איפה הוא נעלם לי? מה? נו, נחב פוד, יואו. מה, איפה הוא נעלם לי? זה היה כזה אופי מה שעשיתי באמת. הנה, אל תיקחו לי אותו. זה? כן. לא, הוא בורח לי. הוא בורח, הוא אילן. לא, חכה חמוד, חכה. לא, אני אתן לך סוכריה, דניאל, לא! מה? פאק, איזה לאג. הוא לא מת, רק שתדע, הנה הוא מת, רגע. מה? נו, דניאל. באמת, אחי. זה לא... תנו לי אותו, אין לי הרבה. ניסית על כאלה. אני מסכן, אני הבן אדם הכי מסכן בעולם. פן חונה, אוקיי, בא לכם לעשות את זה מעניין? לא. בוא לכם לעשות את זה מעניין? לא, נפוצץ אותם. בואו נעשה את זה מעניין, בואו נעשה... דניאל מאחורינו. בסדר, מסכן אותם. לא, אילן. אחי, אוקיי, קלטו מה יש שם. אומייגאד. וואו, אחי, לכו. לא, אתם מקבלים סטרנג' מזה, לא? כן, אבל... עדיין. אני לא בטוח שגם עם סטרנג' אחד אני יכול לפרק אותם. יואו, שיט, הלו. מה נעשה, דניאל? אולי תעלו למעלה פשוט. קדימה. אני בלוקים. מרביצים לי! רגע, זי. איפה אתה, ג'סטניר? זי. תעלה למעלה, דניאל. אין לי חיים גם אני מת. דניאל, תעלה למעלה. מה אתה מת לי? איפה אתה, ג'סטניר? דניאל, תעלה. אני מת, הורגים אותי. איפה? אני בא. תנסה לשתות האילים, תנסה להתחמק. אני טוב. הורגים אותי. לא, אני מת. פאק. אלק מת! תשתה איל. אין לי, שתיתי סנאים. הייתי נגד זה. אוי לא. תעלה למעלה, ג'סטין, אני תעלה דווקא... למעלה. אני הולך למות עכשיו. מה? איפה אתה? איפה שיש את הדיימונד. איך אתה הולך מה למות? יש שם? לא למעלה בדיימונד. תחת? איפה שיש... אוי לא. שכחתי שיש פה את זה. אתה... הוא איתנו. אוקיי, יש מישהו שאיתנו למעלה שמה. תפילו אותו, תהרגו אותו. מה נפיל אותו? איתנו. אוקיי, זה קאמבק, אוקיי. לא, תהרוג אותו, שזה יהיה רק אנחנו. הוא איתנו. מה אני... וואו! בואו למעלה.
אתם תמותו. אילן, מה קרה? אילן? שקט רגע! אילן מתרכז. מה פתאום? אוקיי, הוא למטה. הנה דניאל. אתה. נראה לי הוא למטה אילן הזה. איפה שהדיימונד! אני גם איפה שהדיימונד. אילן אתה... לא. אילן, אתה בסדר? כן, אבל אני מת! כן, אתה מת! אני מת! לא! אחי, אתה לא מבין כמה היו עליי! טוב, יאללה, אתם, קחו את זה. חכה לי, דניאל, אם אנחנו מתמצאים זה הסוף. השארתי, תקשיבו איפה זה שהדיימונד סורדס? סבבה? הדיימונד הזה. צריך לומר דיימונד סורד. דניאל, איפה אתה? פרק אותו דניאל, HP 1, סבבה, עוד אחד דניאל. 11 HP, תפרק אותו. טוב. מה? איפה שהדיימונד סורדס, יש שם כמה בלואו. 2 בלואו אחי, הלואו אני השארתי להם. אחד. קצת FPS. רון קרייזי, ישראלי. הנה, GG. סתם שהוא בגיל זאת. יאללה דניאל. טוב, יאללה, איפה שהדיימונד, הדיימונד סורד של הרד. לא, הוא לא מגיע לשם הבן אדם. תפרק אותו. הנה, ומה יש לך לפיקאצ' הנה, מדיימונד, תפרק נו? אותו הבן אדם הזה. נו, וואי, אני שונא את הבן אדם הזה, באמת. זה לא היה כל כך קלאץ', כן? אבל... בסדר, נקווה קלאץ' שזה... של... זה היה סרטון מעניין, אין לי פוד, פאק. מה אני כמעט בטוח שזה היה בוא סרטון ניר, מעניין. איפה אתה? מאיר, אין לי פוד, אני קובע. מה זה? הוא בסקייבייס האחרון, אתם תראו את הסקייבייס שלו ליד הבייס של הגרעין. מה זה הנוב הזה? זה קריפר מסריח. אם הוא רק לוחץ על האביליטי שלו, הוא מפוצץ את הזה שלו. דפוק. באמת? כן. זה הדבר הזה? זה קריפר שהוא מתפוצץ. לא, זה הדבר, כאילו מה שאני מסתכל עליו? הדבר, זה סקייבייס, לא? זה אפילו לא נשאר לקרוא לזה סקייב. יאללה. זה זה? איזה כיף זה שקוראים לי איי סופרייז עם זי, ורואים פעם. קייס, לפוצץ, איזה חמוד. לא! יפה חבר'ה, יאללה GG, היה משחק מעניין באמת, יאללה. ג'סטנר התותח עם 29 חיים, ודניאל כרגיל עם פול. גם עם הלאגים וגם בלי הלאגים, עדיין דניאל אחד נצח. דניאל זה דניאל. אני כאילו מקס הכל זומבי. כן, הוא זוכר, הנה מישהו שלח לחברות. אוקיי חבר'ה, אז מקווה שנהנתם, תשאירו סאב ולייק. סופר גיימינג, מה דפק, יאללה ביי.